יונתן, אנחנו מוכנים להתחיל? כן, אוקיי, אנחנו נתחיל, אז אנחנו נתחיל עם ליהי. ליה, אני הולך לתת לך להציג את עצמך. ליה מנהלת של עליבאבא ישראל, היא אחראית על היוזמה הזאת, ואנחנו יכולים להתחיל כי היא כבר שעה שלוש, אז ליה, בבקשה. רגע, לי לא שומעים. לי לא שומעים אותך. עכשיו שומעים? כן, עכשיו שומעים, כן. אוקיי. אז נראה שיש לנו כמעט 90 אנשים אונליין, מגניב, במספר רץ. אז אני ליהי, ונורא כשהצטרפתם לשמוע הרצאה של יונתן. ואנחנו כולנו בבית, אני הסתרתי את הבית שלי עם הרקע של עליבאבא, בזכות זום הנפלא שנותן לי לעשות את זה, אבל כולנו בבית, וחשבנו שזה יהיה מאוד נחמד לאחד כוחות, ולשמוע הרצאות לדיפ לרנינג, וליהנות מזה, אז כל מי שנמצא אונליין, יש לו רעיונות להרצאות, תפנו לתמר, ונוסיף לסקדג'ואל, ונעביר את הימים האלה בפן. כמה מהאנשים ביקשו שההרצאות יהיו מוקלטות, אז אנחנו עובדים על זה ונעדכן בקרוב איך זה נראה, ההקלטות של ההרצאות. ותודה ליונתן שהסכים להיות האמיץ הראשון לנסות את הפורמט הזה, ובהצלחה. תודה רבה. תודה לי. אני עכשיו הולך לעשות מיוט לכולם, בגלל שזו פעם ראשונה שאנחנו עושים את הפורמט הזה, אז אני הולך כמובן לדבר, להציג דברים, ובשביל שזה יהיה יותר קל, אני עושה מיוט לכולם, וכשנגיע לשלב שאני רוצה לבדוק שכולם הבינו ואם יש שאלות, אז אני אעשה מיוט ואנחנו יוכלו לדבר, זה לדעתי יותר נוח ככה. אז אנחנו מתחילים את הסדרה הזאת של הרצאות מסביב לדיפ לרנינג, זה לא קורס על דיפ לרנינג, יש מספיק קורסים על דיפ לרנינג באינטרנט, זה יותר דברים מסביב לדיפ לרנינג, דברים יותר מתקדמים, דברים שאולי קשורים ישירות לדיפ לרנינג, או דברים שיכולים להיות שימושי לדיפ לרנינג. ההרצאה שאני הולך להעביר היום היא פשוט מסביב למה שנקרא proximal algorithm, וזה כלי סופר חשוב באופטימיזציה. מלא מלא אנשים, אני בטוח, משתמשים ב-proximal optimization בלי לדעת מה זה. זה הולך להיות הרצאה טכנית, אבל יש כמה דברים שצריך להבין, לא צריך להבין את כל המשוואות שיהיו, אני רוצה לתת overview של התחום הזה, לתת את האלגוריתמים העיקריים, כך שאנשים יוכלו להבין במה מדובר, וכמובן לפעמים להיכנס בפרטים יותר טכניים, כי זה יותר קל להבין איך להשתמש בזה, איך לממש את זה, ובסוף שבר למה זה שימושי, כשאנחנו קצת מבינים יותר לעומק. אז זאת ההרצאה הראשונה, יהיו עוד הרצאות שבוע הבא, היא הרצאה על Neural Architecture Search, היא גם הרצאה על מה שנקרא Dark Magic, זאת אומרת כל מיני טכניקות בשביל לאמן רשתות יותר מתקדמות ולקבל תוצאות ממש כמו ב-State of the Art, יהיו גם הרצאה על גנים, ואני, מתישהו אני חושב, אני גם מביא הרצאה על פרונינג של רשתות. אז אנחנו נתחיל, ועוד הפעם, אם ההרצאה הזאת היא טכנית, אל תבעלו, לא כל ההרצאות שיגיעו יהיו טכניות. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? אנחנו קודם כל הולכים להגדיר מה זה proximal algorithm, נותנים, אנחנו ניתן כמה הגדרות, מה זה more used regularization, אנחנו גם ניתן אלגוריתמים מבוססים על מה שנקרא fixed point, אנחנו ניתן דוגמאות, אז זה פשוט ההגדרה בשביל להבין מה זה proximal operator הזה, ואז אנחנו ניכנס לעומק כמה אלגוריתמים שונים שקיימים בתחום של פרוקסימל, זאת אומרת, פרוקסימל גרדיאנט מתוד, אקסלרטד פרוקסימל גרדיאנט מתוד, ADMM, כל מיני טכניקות ממש חשובות, ואז אנחנו בסוף ניתן דוגמות פרקטיות שהן או קשורות לדיפ לרנינג ישירות, או דברים שמשתמשים הרבה בקומפיוטר ויז'ן. אז יש פשוט אמירה על התחום הזה של פרוקסימל אופטימיזיישן, אומרים שזה כלי סופר חשוב. באופטימיזציה, ושכפי שלדוגמה, שיטות מסדר שני כמו ניוטון מתוד, הן שיטות שהן סטנדרטיות בשביל לפתור בעיות, כשאין לנו אילוצים, אז בפרוקסימל אלגוריתם זה גם שיטות שיכולות לעזור לנו
לפתור בעיות הרבה הרבה יותר מורכבות. בדרך כלל כשאנחנו רוצים לפתור בעיות אופטימיזציה, אנחנו אומרים יש לי פונקציה שהיא סמוז. מה זה אומר סמוז? פונקציה חלקה, היא גזירה, גם הנגזרת של החלקה, אפשר גם לגזור אותה אולי פעמיים, כמה פעמים, ואז יש אלגוריתמים כמו gradient descent, אבל יש פונקציות שאו לא ניתן לגזור אותן, או שהנגזרת לא רציפה, או שהפונקציה היא ממש מסובכת בשביל לשחק איתה, אז יש אלגוריתמים, זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אז קודם כל אנחנו נותנים הגדרה, הגדרה מה זה פרוקסימל אופרטור. אז פרוקסימל אופרטור זה הדבר שיש פה. אני מקווה שאתם יכולים לראות את הארבר שלי, אז נראה לי שכן, אוקיי. אז מה ההגדרה של... אוקיי. אז מה ההגדרה של הפרוקסימל אופרטור? יש לי פונקציה F. אני רוצה פשוט למצוא את המינימום של הפונקציה F הזאת. בערך כלל מ-F גזירה, אז זה קל. אני יכול לעשות gradient descent, newtons, כל מיני שיטות קלאסיות שאנחנו משתמשים בשביל אופטימיזציה. עכשיו, אם הפונקציה היא לא רציפה, אז אחד מהדברים שאנחנו יכולים זה לעשות את הדבר הבא. אני במקום למזר את x, את f של x, אני רוצה למזר f של x פלוס הטרם שנמצא פה. מה זה הדבר הזה? זה ככה, אני מתחיל מנקודה v במרחב, ואני אומר, אני רוצה למצוא את המינימום של f, אבל אני לא רוצה להתרחק יותר מדי מהנקודה v. ולכן קוראים לזה פרוקסימל אופרטור, כי פרוקסימל כמו פרוקסימיטי, זה אומר קרוב. אני רוצה להיות קרוב מהפונקציה. אז אני סוג של מנסה למזער את הפונקציה f, אבל אני מוסיף אילוץ, כי אני בטוח לא יכול במכה אחת למצוא את המינימום שלה, אני לא רוצה להתרחק יותר מדי מהנקודה V שממנה התחלתי. וככה אני הולך לעשות צעדים, אז כרגע זאת רק הגדרה של פרוקסימל אופרטור. עכשיו, F לא חייבת עכשיו להיות פונקציה שהיא רציפה, היא לא חייבת להיות גזירה, היא לא חייבת להיות חלקה, היא יכולה להיות פונקציה כלשהי. עכשיו, איך עכשיו אפשר לשערך או לחשב את הדבר הזה? אז לפעמים זה דורש אולי לפתור בעיה כמורה, והפונקציה הזאת, דרך אגב, יכולה להיות כמורה, בלי ש-F היא כמורה. יש פשוט כמה הנחות בסיסיות, הרבה פחות מחמירות על הפונקציה F, שיכולות לגרום לפרוקסימל אופרטור הזה, סליחה, לפונקציה שאנחנו מנסים למזער בפרוקסימל אופרטור, להיות כמורה. אפשר לפתור את הדבר הזה עם פשוט שיטות קלאסיות של אופטימיזציה, כמו ניוטון, כמו LBFGS, ולפעמים, במקרה הכי טוב, זה רוב מהמקרים שאנחנו נתעסק בהם, יש לנו נוסחה סגורה, שפשוט נותנת את הפתרון של הפרוקסימל אופרטור, נראה מתי זה קורה. אז כרגע אנחנו עשינו הנחה ש-F היא לא גזירה, או אפילו לא חייבת להיות גזירה או רציפה, אבל אנחנו ניקח כמה הנחות בשביל להסביר. אנחנו לא... קודם כל נתחיל עם משהו פשוט, אומרים, במקרה ש-F היא פונקציה שאפשר לגזור, אז יש לנו את המשוואה הזאת. מה זה המשוואה הזאת? תראו, אני רוצה למזער את זה. אז אם אני רוצה למזער את זה, אני אומר, אני חייב לקחת את הגרדיאנט של הפונקציה שיש פה, לחשב את הגרדיאנט של הדבר הזה, במידה ו-F גזירה, ואז להגיד, הגרדיאנט צריך להיות 0, אם אני מחפש את המינימום על X. אם אני גוזר את f של x, אז יש את הגרדיאנט של f של x, אם אני גוזר x מינוס v בריבוע, ופה יש לי פקטור חלקי 2, אז יש לי פשוט x מינוס v, אוקיי? והלמדה שנמצא פה, אני פשוט מכפיל אותו, ואז יש לי את המשוואה הזאת. מה זה המשוואה הזאת? עוד הפעם זה לקחת את הפונקציה שנמצאת בתוך הפרוקסימל אופרטור, ולבקש ממנה שהגרדיאנט שלה יתאפס. עוד הפעם, זה במקרה ש-f היא גזירה, אם f לא גזירה אפשר להחליף את את הלמדה הזה, עם, את הגרדיאנט הזה, עם מה שנקרא סאב-גרדיאנט. אוקיי? עכשיו, זה דוגמה של פונקציה, זה, של פרוקסימל אופטימיזיישן. אתם רואים, פה יש לי פונקציה, אני רוצה למזער אותה. עכשיו, אני לא רוצה להגיע למינימום, אבל אני מתחיל מנקודה כחולה, מכל הנקודות כחולות, אני מתחיל מפה לדוגמה, ומה שאני אומר, אני אומר, אני מנסה להתקרב למינימום, אבל אני לא מתרחק יותר מדי, למה? כי הוספתי את הקונסטריינט שיש פה, האילוץ הזה, הקוואדרטי, שגורם ממני לא להתרחק יותר מדי. עכשיו, אנחנו עכשיו נעבור לשלב הבא, עוד פעם, הגדרות שיהיו שימושיות בהמשך ההרצאה.
אז אנחנו מתחילים עם המעטפת מורו, או מה שנקרא רגולריזציה של מורו יוסידה. מה זה הרגולציה של מורו יוסידה? אז אתם רואים, זה כמו הפרוקסימל אופרטור. מה הפרוקסימל אופרטור מחפש את הארגמין, זאת אומרת, מחפש את ה-X שממזער את זה, כאשר במורו יוסידה אני מחפש פשוט את הערך של הפונקציה. אוקיי? הערך של הפונקציה עצמה, זאת אומרת, אני מתחיל מ-V, אני מגדיר פונקציונל, ואני מחפש את המינימום של הפונקציונל שיש פה. עכשיו, מה היתרון של הדבר הזה? אפשר להוכיח בתנאים ממש ממש קלים, זאת אומרת ש-F לא חייבת להיות רציפה, שהדבר הזה, ה-M למדה F, זאת אומרת ה-Moro Yosida Regularization, היא פונקציה שתמיד מוגדרת, אוקיי? על full domain, שהיא תמיד גזירה והנגזרת שלה גם רציפה, ושהמינימום שלה הוא אותו מינימום שיש ל-F. למען האמת, נניח ש-F היא פונקציה שהיא כמורה ויש לה מינימום אחד, אז קל לראות שהמינימום מגיע בדיוק איפה שהמינימום של F מתקיים. למה? כי אם X הוא המינימום של F, אז אני לא יכול להיות יותר נמור מ-F של X, והדבר הזה, מתי הוא הכי קטן? כאשר V שווה ל-X. אז, אוקיי? אז אפשר לראות במקרה פשוט שהמינימום של ה-Moro Yosida envelope מתאים, כאילו זהה למינימום של F. עכשיו, זה לא רק מינימום אחד, זה יכול להיות גם מינימייזר, זאת אומרת מינימומים לוקלים, אבל אנחנו לא ניכנס יותר מדי לפרטים. עכשיו, מה היתרון של הדבר הזה? היתרון של הדבר הזה זה שלפעמים לשערך, למצוא את המינימום של F, אם הפונקציה F לא גזירה, זה יכול להיות ציוד וזה יכול להיות ממש קשה. אבל אם עכשיו אני נותן לאלגוריתם כלשהו שדורש פונקציה רציפה ופונקציה גזירה, את ה-Moro Yosida, מעטפת Moro Yosida במקום הפונקציה F עצמה, אז אפשר להשתמש בכלים קלאסיים של אופטימיזציה ולספק את הפונקציה הזאת במקום F, ועליה, בגלל שאני יודע שהיא רציפה ושהיא נגזירה ושהיא נגזרת של הרציפה, אפשר להפעיל עליה כל מיני אלגוריתמים של אופטימיזציה. אוקיי? עכשיו, כמובן, מישהו יכול לשאול, אבל רק שנייה, אם אני רוצה למזער את F, אז אם אני עובד על M, בשביל לחשב M בכל נקודה, אני גם צריך לחשב בעד אופטימיזציה. אז זה לא שימושי, אבל אנחנו נראה, תכף נגיע לזה. כרגע ניקח את ההנחה שהדבר הזה ניתן לחשב אותו די בקלות, אוקיי? ואז אנחנו נוכל לדעת מה לעשות בהינתן שיש לנו את הפונקציה M הזאת. דרך אגב, אפשר לראות שהמשוואה הזאת מתקיימת. למה? כי מה זה הפרוקסימל? הפרוקסימל למדה F של V זה פשוט הארגמין ממה שיש פה. אז אם M F של V זה המינימום של זה, אני פשוט יכול לקחת את הפונקציה שיש פה, ולהחליף את ה-X עם הארגמין, והארגמין של הדבר הזה, זה מה שראינו פה, הארגמין זה פשוט אפרוקסימל, ולכן M למדה של F זה פשוט הפונקציה שלוקחים על הפרוקסימל אופרטור, פלוס הרגולריזר טרם שיש לנו פה. פה יש לנו דוגמה של Moro Yosida. תראו, מה שאני לקחתי פונקציה, שהיא פונקציה ערך עצמי, ערך מוחלט, סליחה, ערך מוחלט של X, אוקיי? אז זאת פונקציה, היא רציפה. הנגזרת שלה לא רציפה. הנגזרת שלה בצד השמאלי שווה למינוס 1, ובצד הימני שווה לפלוס 1. ובנקודה 0, הנגזרת היא לא, אפילו אי אפשר להגדיר את הנגזרת, אוקיי? אבל אם אני מחשב, עכשיו מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים את המעטפת Moro Yosida עבור כמה ערכים של למדה. אם אני חוזר פה, אנחנו יכולים לראות שה-M תלוי איפשהו בלמדה, ואתם יכולים לראות שכפי שהלמדה שלי יותר גדול, אז הפונקציה נראית יותר חלקה. אוקיי? למה? כי אני נותן אילוץ יותר חזק על הרציפות של הפונקציה והרגולריזר טרם שלי, מה שרוצה להחליק את הפונקציה, זאת אומרת, ה-X מינוס V בריבוע הוא יותר חזק. אז אתם יכולים לראות שפה, לדוגמה, אם אני לוקח את המקרה של למדה שווה ל-1, יש לנו פונקציה שהיא
לא רחוקה מדי מהפונקציה שלנו, זאת אומרת שלנו צריך מוחלט, שמקבלת את המינימום שלה עבור אותה נקודה, ושהיא גם חלקה וגזירה. אוקיי? אנחנו עכשיו נראה מה אפשר לעשות עם הדבר הזה, עם הפונקציה הזאת של מעטפת מוריוסידה. אז תראו, קודם כל צריכים להתחיל עם תיאורם, בגלל שאנחנו מתעסקים עם פונקציית מעטפת, אז יש פשוט envelope תיאורם, אנחנו לא הולכים להוכיח אותו, פשוט משהו שאפשר לקחת כמובן מאליו בהינתן שיש לנו את התיאורם הזה. אם יש לי פונקציה f שתלויה בשני משתנים, f, אז f תלויה ב-x ו-a. שימו לב לאנלוגיה שאיפה אנחנו רוצים ללכת, פה יש לנו, אנחנו מחפשים מינימום על x של f פלוס משהו, אז יש לנו פונקציה שתלויה בשני משתנים, x ו-v, ובשביל לחשב את ה-m, את המורו יוסידה, מעטפת מורו יוסידה, אז אני מחפש את המינימום על x, אוקיי? אז זה המקרה שלנו, עכשיו במקום f יש לנו את ה-f פלוס x מינוס v בריבוע, ואם אני עכשיו מחפש את הארג מינימום של הפונקציה הזאת, שתלויה בשני משתנים, אבל אני מחפש את הארג מינימום על x, ואם עכשיו אני רוצה עכשיו גם להגדיר, לא רק את הארג מינימום, אבל ה-g של a, g של a זה המינימום על x, אוקיי? זה בעצם הפרוקסימל אופרטור שלנו, וזה בעצם המוריוסידה אנבלופ, אוקיי? המעטפת מוריוסידה, כי אנחנו מחפשים את המינימום, כמובן לא של f, אבל של f הרגולריזציה שלנו. אז אם אני עכשיו לוקח את הפונקציה הזאת, ואני גוזר אותה לפי a, אוקיי? מתקיים השוויון הבא, הנגזרת של g, שתלויה ב-a לפי a, זה הנגזרת של f של xa, לפי a, איפה בנקודה x שווה ל-x כוכבית של a, זאת אומרת, באופטימום של הדבר הזה. זה איכשהו די מפתיע בגלל, למה זה מפתיע? כי תראו, אם אני עכשיו לוקח את הדבר הזה, את המשוואה שיש פה, אם אני רוצה לגזור g של a לפי a, אז אני הולך לגזור f לפי a, אבל בגלל שפה יש לי x כוכבית שגם תלוי ב-a, הייתי מצפה לראות את ההשפעה של הדבר הזה על הנגזרת הזאת. אבל יש קסם שהטרם הזה מתאפס. אני עוד לא נכנס בפרטים, אנחנו לא נכנס בפרטים על זה, אבל זה משהו שהוא די נחמד. למה זה נחמד לעבוד עם הדבר הזה? כי עכשיו אם אני עכשיו לוקח את התיאורם הזה, ויש לי את המוריוסידה אנבלופ, הדבר הזה, ואני רוצה לגזור את הנגזרת לפי v. למה? כי זאת הפונקציה שעליה אנחנו הולכים לעבוד, ואמרנו שאפילו אם f לא חלקה, אפילו אם f לא גזרה, אז אפשר לגזור את המעטפת שלה. אז אם אני עכשיו רוצה לגזור את המעטפת של m לפי v, בגלל ההגדרה של m, שזה היה ארג מין על x של הדבר הזה, אז אפשר לקחת את התיאורם הקודם, זאת אומרת התיאורם שיש פה, ולהגיד, זה פשוט שווה לנגזרת של החיה הזאת, בנקודה x שווה לפרוקס למדה f של v, אוקיי? וזה הפרוקסימל אופרטור, המשל בתיאורם זה הדבר שיש פה. אוקיי? אז מה שנחמד זה שאם אני רוצה לגזור f של x, זה לא תלוי ב-v, אז זה שווה ל-0, וכשאני גוזר את הדבר הזה ביחס ל-v, מה שנשאר לי זה v מינוס x, ו-x אני לוקח אותו, אמרתי, בארגמין, אוקיי? זאת אומרת, בפרוקסימל אופרטור, ויש לנו את הדבר הזה. אוקיי? אז עוד הפעם, נגזרת של m ביחס ל-v, שווה ל-1 חלקי למדה, כפול, כפול v מינוס הפרוקסימל אופרטור. עכשיו, מה שמעניין בדבר הזה, זה שאם אני עכשיו לוקח את המשוואה הזאת, ואני כותב אותה, אני מכפיל את הצד השמאלי בלמדה, ומעביר את ה-v בצד השני, אפשר לראות שהדבר הזה שקול לפרוקסימל אופרטור על f בנקודה v, שווה ל-v מינוס למדה גרדיאן של m. אוקיי? מה זאת אומרת? זאת אומרת ש... יש לנו משוואה ממש יפה, שאומרת שמה זה הפרוקסימל אופרטור? אז אמרנו שאנחנו רוצים לחשב את הפרוקסימל אופרטור, זה שקול לעשות סטפ של גרדיאנט דיסנט, אז סטפ אחד, לא לעשות אותו על F, אבל לעשות אותו על המעטפת מוריוסידה של F, זאת אומרת, על פונקציה שהיא כמו F, אבל גרסה שהיא יותר חלקה, אוקיי? וזה משהו מעניין, ועכשיו אנחנו כבר... מתחילים להרגיש למה הגדרנו את הפרוקסימל אופרטור הזה, ולמה הפרוקסימל אופרטור, למה כשאני אומר שאני לא רוצה להתרחק יותר מדי מהפונקציה F, מה הקשר בין זה לחלקות של הפונקציה. אז
עוד הפעם, אני לוקח פונקציה F, אני יכול לחשב את הפרוקסימל אופרטור שלה, אנחנו נגיד איך מחשבים את זה, אבל יש לנו כבר את הנוסחה, שזה הארגמין של F פלוס 1 חלקי למדה X מינוס Y בריבוע, והמשמעות שיש לפרוקסימל אופרטור הזה, זה שקול לעשות צד אחד של גרדיאן דיסנט על הפונקציה שהיא המעטפת של F, זאת אומרת, הגרסה כחול של F שהיא יותר חלקה. אוקיי? יש לנו פה כמה דברים נחמדים שהם קשורים, אז אנחנו לא הולכים להוכיח אותם, אבל זה די נחמד, מי שרוצה לעשות סקרינשופ לדבר הזה, זה יהיה אולי שימושי למי שרוצה להתעסק בזה, אבל אם יש לי פונקציה שתלויה בשתי משתנים, והפונקציה שלי היא מה שנקרא separable, זאת אומרת שזה סכום של שני פונקציות שתלויות ב-phi, ב-x ו-y, אז אפשר לחשב את הפרוקסימל אופרטור uv, אוקיי? כקונקטנציה של הפרוקסימל אופרטור ביחס לפי וביחס לפסי, לפסי. כנ"ל, אם יש לי f, עם f סכום של פונקציות, אוקיי? פה זה המקרה פרטי, פה יש לי, זה המקרה הפרטי שיש רק שני פונקציות ושני משתנים, פה יש לנו הרבה יותר. כנ"ל אם יש לי התמרה לינארית, וכנ"ל אם אני לוקח פי של ax פלוס b, אז יש עוד הפעם דרך קל לחשב את הפרוקסימל אופרטור, זה יהיה חשוב בהמשך, אנחנו נראה מתי. אוקיי. אנחנו עכשיו מתקדמים לתיאורם הבא, שהוא משהו חשוב, שבהינתן פונקציה f, ובהינתן שאני מסוגל לחשב את הפרוקסימל אופרטור שלה, אז הנקודה x כוכבית שממזרת f, אוקיי? היא גם מה שנקרא fixed point, נקודה קבועה של הפרוקסימל אופרטור שלי. זאת אומרת, יש לי פונקציה f, אם מישהו בא, אורקל בא, ונותן לי את המינימום שלה, אז, ואם אני מחשב את הפרוקסימל אופרטור של f בנקודה של המינימום, אז אני אראה ש-x כוכבית זה פשוט הפרוקסימל של f בנקודה x כוכבית. זאת אומרת שהפרוקסימל, זאת אומרת ש-x כוכבית היא מה שנקרא fixed point של האופרטור שלי. וזה גם עולה בכיוון ההפוך. אם מישהו נותן לי פרוקסימל אופרטור ומוציא איזשהו, מצליח למצוא מה שנקרא fixed point, זאת אומרת נקודה x כוכבית שמקיימת, x כוכבית שווה לפרוקסימל אופרטור של x כוכבית, אוקיי? פרוקסימל אופרטור ביחס ל-f כמובן, אז אני בטוח שהנקודה הזאת היא גם המינימום של f. וזה משהו די מעניין. למה? כי יש מלא אלגוריתמים באופטימיזציה שמנסים לעשות גרדיאן דיסנט, אבל יש גם תחום אחר לחלוטין, שזה אלגוריתמים שמנסים למצוא פיקס פוינט בתוך פונקציות או אופרטורים. פיקס פוינט עוד הפעם, יש לי פונקציה f, אני מחפש נקודה x, כך ש-f של x שווה ל-x. וזאת אומרת שעכשיו אם אני רוצה למזער פונקציה, אוקיי? מה שאני יכול לעשות, אני יכול לקחת את הפונקציה, לחשב את הפרוקסימל אופרטור שלה, זאת אומרת, עכשיו בכל נקודה אני יכול לחשב את הפרוקסימל אופרטור, ובמקום להשתמש באלגוריתם של אופטימיזציה, אני משתמש באלגוריתם שמחפש ומוצא את נקודות קבועות, fixed point, אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית. אז קוראים לזה fixed point באנגלית, ואז אני יכול להשתמש באלגוריתם הזה. אז זה משהו שהוא די מעניין, וכרגע אנחנו מגיעים לדוגמה הראשונה שלנו. אם הפונקציה f היא פונקציה שהיא נורם L1, זאת אומרת ערך מוחלט, במקרה שאנחנו ב-R, או אם אנחנו ב-Rn, סכום של הערך מוחלט של כל האיברים, אז אפשר פשוט לקחת את הפונקציה, לחשב את הארגמין, זאת אומרת הפרוקסימל אופרטור של הפונקציה נורם L1, או ערך מוחלט במידה שאנחנו ב-R1, קוראים לזה soft thresholding, אוקיי? אז הפרוקסימל אופרטור יש לו צורה די מוזרה, היא פונקציה שהיא פשוט רציפה למקוטעים ושהיא אפילו קבועה למקוטעים, זאת אומרת שאם אני עם v שהוא נמצא בין מינוס למדה ללמדה, אז הפרוקסימל אופרטור הזה שווה לאפס, אם אני גדול מלמדה, אז יש לי vi מינוס למדה, ואחרי את vi, אם vi קטן מלמדה, אז יש לי vi מינוס למדה, אז יש לי פונקציה שהיא ככה, פה 0 ופה למעלה גם קבוע. סליחה, זה לא קבוע, זה לינארית. זה לינארית, אז הפונקציה היא ככה,
אפס וככה, אוקיי? כמו, כמו, כמו יו, כזה. למה זה נחמד הדבר הזה? כי הסופט פרשודינג, הפונקציה הזאת היא ממש ממש נפוצה, בכל מי שמתעסק, לדוגמה, בדינויזינג, לכל מי שמתעסק בתורת ספרסיות, כי אתם רואים כבר את הקשר, מי שאומר ספרס מתעסק עם נורמה LFS, אבל בדרך כלל לוקחים נורמה L1, כי זה יותר קל לעבוד איתה. אז באלגוריתם שקוראים לסו, אנחנו נשתמש בפונקציה הזאת, וגם בהרבה אלגוריתמים אנחנו נראה את זה בהמשך. אז פה אתם רואים, זה משהו די נחמד, בגלל שהפונקציה שיש לנו, הפרוקסימל אופרטור הוא מוגדר במה שנקרא closed form. אני לא צריך לעשות, לפתור בעיית אופטימיזציה בשביל למצוא את הדבר הזה. אוקיי? אוקיי, עכשיו שלשנו את כל ההגדרות, ושאנחנו יודעים מה זה פרוקסימל אופרטור, ראינו כבר את הקשר, הבנו שהפרוקסימל אופרטור הוא פשוט שקול לסטפ של גרדיאנט דיסנט על המעטפת של מוריוס. זה אנחנו הולכים להתחיל להגדיר את האלגוריתם הראשון שיש לנו בפרוקסימל אופטימיזיישן, והאלגוריתם הראשון קוראים לו פרוקסימל מינימיזיישן אלגוריתם. אוקיי? זה די, השם די סטרייט פורוורד. אז איך עושים את זה? אז תראו, יש לי פונקציה F. בכל נקודה אני נניח שאני מסוגל לחשב את הפרוקסימל אופרטור שלה, ראינו לדוגמה עם הפונקציה F שלי היא נורמה אחד, איך לחשב את הפרוקסימל אופרטור, ואני יכול לעשות איטרציות. אוקיי? אני עושה איטרציות. מה המשמעות של האיטרציות האלו? אוקיי? אז יש לזה שני משמעויות. המשמעות הראשונה זה מה שראינו בהתחלה. ראינו שהפרוקסימל אופרטור הוא שקול לעשות סטפ אחד בגרדיאנט דיסנט על המעטפת מורו יוסידה. ואז זה משהו די מעניין, כי יש לי פונקציה, אני לא יכול לגזור אותה, אז אני, או הנגזרת לא רציפה. אז הגרדיאנט דיסנט לא נחמד, לא יתכנס יפה, או אפילו לא יוכל, אני אפילו לא אוכל לשים גרדיאנט דיסנט על הפונקציה, אז אני מרשב את המורו יוסידה, את המעטפת, ומה שאני עושה, כשאני מרשב את הפרוקסימל אופרטור, אני עושה גרדיאנט דיסנט, אבל במקום על הפונקציה, על המעטפת שלה, אוקיי? ובגלל שראינו גם התיאורם הזה שאומר שכל מינימייזר של F הוא גם פיקס פוינט של הפרוקסימל אופרטור, אז אפשר לראות את זה עוד הפעם עם מבט אחר, אפשר להגיד שאם אני עושה איטרציות X שווה ל-F של X, תחת תנאים מסוימים שאני לא רוצה להיכנס בהם עכשיו, כי זה טיפה יותר מורכב, אבל האלגוריתם הזה זה אלגוריתם שבדרך כלל מוציא נקודות שהן פיקס פוינט של הפונקציה F. אז יש לנו שני אפשרויות בשביל להבין, בשביל לתת אינטרפרטציה לדבר, זאת אומרת, לפרוקסימל אלגוריתם, הדבר, סליחה, לאיטרציות האלו, הפרוקסימל אלגוריתם, הדבר הראשון זה לראות שאנחנו עושים גרדיאנט דיסנט על המעטפת של מור יוסידה, והדבר השני זה פשוט אלגוריתם שזה פשוט איטרציות למצוא את הפיקס פוינט. עכשיו ראינו מקרה פשוט, אוקיי? אני רוצה למזער F. אבל במהמון מקרים, במיוחד בקומפיוטר ויז'ן, אנחנו לא רוצים למזער רק פונקציה F. לדוגמה, יש לנו פה סכום של שני פונקציות. פונקציה אחת, אין לי בעיה איתה. F היא פונקציה לדוגמה חלקה, פונקציה שאפשר לחשב את הנגזרת שלה, אבל G היא פונקציה אולי יותר בעייתית, אוקיי? G יכול להיות שהיא לא כמורה, שהיא לא רציפה, שאפילו לא גזירה. אז מה שאפשר לעשות, אפשר להגיד שאם אני רוצה למזער את הסכום של הדברים האלו, יש פרוקסימל גרדיאנט מתוד, אוקיי? שמחשב את האיטרציה שיש פה. תכף אנחנו נסביר מה זה החיה המוזרה שאנחנו רואים פה, איך זה קשור לפרוקסימל מתוד, אבל לפני שאנחנו מסבירים את זה, אני רוצה לתת דוגמה. לפעמים אני רוצה, לדוגמה, יש לי תמונה, אני אקח דוגמה קלאסית של קומפיוטר, יש לי תמונה. בתמונה יש רעש. אז אני רוצה להוריד את הרעש. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול להגיד, אני רוצה תמונה חדשה, אני רוצה שהפיקסלים של התמונה החדשה יהיו קרובים לתמונה הישנה. אבל אני רוצה להוריד את הרעש. אז אני הולך להוסיף, לדוגמה, רגולרייזר, אוקיי? שאומר לי, אני רוצה שהנגזרת, לדוגמה, של הפונקציה, של, סליחה, של התמונה החדשה, שאני רוצה להיות
חזקה, אני רוצה שהנגזרת הזאת יהיה קטנה, אבל היא לא תמיד צריכה להיות קטנה, כי בתמונות יש לי contours, ובשפות, אז אני יכול להרשות לעצמי להיות נגזרת גדולה. ולכן, בדרך כלל, כשאנחנו עושים denoising, אז אנחנו אומרים, אנחנו הולכים למזר את השרזור של התמונה, ועוד רגולריזציה, בדרך כלל ברגולריזציה הזאת לוקחים את הנורמה L1. ופה יש לנו סכום של שני פונקציות, פונקציה שהיא נורמה קוואדרטית, שקל פונקציה כמורה, ופונקציה עם נגזרת לא כל כך נחמדה, אז זה מקרה לדוגמה קלאסי בקומפיוטר ויז'ן, שאנחנו כן נרצה להשתמש בפרוקסימל גרדיאנט מטא, כי יש לנו פונקציה די נחמדה, והפונקציה השנייה, נורמה L1 עוד הפעם, זה פונקציה אולי כמורה, אולי רציפה, אבל הנגזרת שלה היא תמיד פלוס אחד, מינוס אחד, לא מוגדרת בתאב ב-F, וההתכנסות היא די איטית, אז אנחנו רוצים כן לעשות פרוקסימל אלגוריתם. עכשיו, בואו ננסה להבין מה שיש לנו פה. תראו, קודם כל צריך להגיד שהאלגוריתם הזה הוא מתכנס די מהר, אוקיי? ואנחנו ניתן כמה אינטרפרטציות למשוואה שעכשיו אנחנו ראינו. אני רק הולך לעשות ככה, סליחה. אני הולך לפתוח מחדש את המצגת, כי יש לי בעיה. אוקיי. אוקיי. אתם רואים עכשיו את המצגת? אוקיי, נראה לי שלא רואים. שנייה. כן, כן, רואים. רואים? אוקיי, בסדר, כי רשום sharing is paused. אתם רואים שעברתי לשקף הבא? לא. לא, אוקיי, אז זה אומר ש... אז רק שנייה, מה שאני אעשה, אני אעשה ככה. אני הולך לעשות stop share שוב, סליחה. אני הולך לחזור לפה. ואז אני חוזר לפה, ואז אני אעשה share screen. עכשיו רואים, אוקיי. בסדר. עכשיו רואים שאני מתקדם, נכון? רואים שאני עובר לשקף הבא, נכון? אוקיי, בסדר. אוקיי, עכשיו בואו ננסה להבין, עוד הפעם פה יש לנו את הדבר הזה, ואני רוצה להסביר מה המשמעות ממה שאנחנו רואים פה. אנחנו מנסים עכשיו לעשות פרוקסימל מתוד על סכום של שני פונקציות, אחד, ממש פונקציה סבבה, רגילה, סליחה, חלקה וזה, ופונקציה אולי פחות נחמדה לעבוד איתה. אז תראו, אם אני עכשיו יש לי פונקציה f פלוס g, אוקיי? אז זה סכום של שני פונקציות. ומה ש... אני רואה שקוראים לזה נקודת שבט, סליחה, תודה, נקודת שבט, הפיקס פוינט. אז יש לי סכום של שני פונקציות. אם אני רוצה למצוא את המינימום של f פלוס g, עכשיו אני לוקח מקרה שגם f וגם g אפשר לגזור אותם, שהנגזרת מוגדרת. אם הנגזרת של g מוגדרת, אפשר לקחת מה שנקרא subgradient, מי שרגיל לטכניקו של אופטימיזציה, אבל כרגע בואו נניח ש-g היא פונקציה שאפשר לגזור. אז סביר להגיד שאם עכשיו f פלוס g מקיים, הסכום הזה מקבל את המינימום ב-x כוכבית, אז הגרדיאנט של f פלוס g שווה ל-0, הגרדיאנט של f פלוס g זה הגרדיאנט של f פלוס הגרדיאנט של g. אני גם יכול להכפיל את זה בלמדה. מה שאני יכול לעשות, אני יכול להגיד, אוקיי, אני פשוט מוסיף x כוכבית ומוריד x כוכבית. מה עשיתי פה? שום דבר. הורדתי טרם והוספתי אותו. ואז אני עכשיו מסדר מחדש את הדברים שלי. הלמדה f מינוס x, אני מעביר אותו בצד השני, וx כוכבית פלוס למדה גרדיאנט של g נשאר פה. מה זה אומר? זה אומר, המשוואה הזאת היא שקולה, לכתוב ש-x כוכבית זה הפרוקסימל אופרטור של x כוכבית מינוס למדה a גרדיאנט. למה? אם אני חוזר, אני לא אחזור, אם אני חוזר לשקף הקודם, בשקף הקודם, מה שהוכחנו, מה שכתבנו, זה היה שאם x tilde זה שווה לפרוקסימל אופרטור של g בנקודה v, אז המשוואה הזאת מתקיימת למדה כפול גרדיאנט של g של, בנקודה x, פלוס x tilde מינוס v שווה ל-0. אז עכשיו, אם אני עכשיו לוקח את הדבר הזה, במקום x tilde יש לי x כוכבית, ובמקום v יש לי את הדבר x כוכבית מינוס למדה הגרדיאנט הזה, אז אפשר לראות שלכתוב שהגרדיאנט של f פלוס הגרדיאנט של g שווה ל-0, זה שקול לכתוב ש-x כוכבית שווה לפרוקסימל אופרטור של הדבר הזה. אוקיי? ואז אנחנו יכולים להבין
עכשיו, למה אני רוצה לעשות את האלגוריתם הזה? אני פשוט עושה איטרציות. אני יודע שאם האלגוריתם הזה מתקיים, הוא מתקיים בנקודה ש-X כוכבית שווה לפרוקסימל של X כוכבית פלוס למדה, גרדיאנט של F של X כוכבית, ואני יודע שהדבר הזה הוא שקול להגיד שגרדיאנט של F פלוס גרדיאנט של G שווה ל-0, ואז ש-X הוא המינימום של הפונקציה, של הסכום של הפונקציות F פלוס G. אוקיי? יש לנו עוד אינטרפרטציה שאני רוצה לתת, כי כפי שיש יותר אינטרפרטציות זה יותר קל להבין במה מדובר. אז תראו, אנחנו הולכים לתת מבט אולי טיפה שונה על גרדיאנט דיסנט הרגיל, אוקיי? אני עכשיו מתעסק בגרדיאנט דיסנט הרגיל. יש לי פונקציה F, ואני רוצה למזער את F. מה שאני יכול לעשות, בגלל שאני מתעסק בפרוקסימל אופטימיזיישן, אמרתי שבפרוקסימל אופרטור יש לי את הסכום של F של X, פלוס איזשהו טרם שהוא קוואדרטי, X מינוס V בריבוע, שאומר לי, אל תתרחק יותר מדי מהנקודה V ממנו התחלת. עכשיו, מה שאפשר לעשות זה להגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה, אני נמצא בנקודה שהיא נקודה X, אז אני לא נמצא ב-V, ואני רוצה אולי לוקלית לעשות אופטימיזציה קטנה. מה אפשר לעשות? אפשר להגיד, אני לוקח את הפונקציה F שיש לי. בפונקציה F שיש לי, אני הולך לחשב F של Y, אבל במקום, ואז אני הולך לעשות אופטימיזציה על F של Y פלוס X מינוס Y בריבוע, שזה פשוט פרוקסימל אופטימיזיישן. עכשיו, בגלל ש-F היא לא כל כך, זה לא כל כך נוח לעבוד עם F, כי F היא פונקציה שאני לא, אין לי נוסחה סגורה לבעיה הזאת, אז אפשר להגיד, אם כבר גם ככה אני לא מתרחק יותר מדי מ-X כשאני עושה את האופטימיזציה בפרוקסימל אופרטור שלי, אז אפשר לתחת F של Y ולהגיד, בוא נעשה קירוב מסדר ראשון, וה-F של Y, הקירוב מסדר ראשון, זה F של X פלוס הגרדיאנט של F, טרנספוז כפול Y מינוס X. ואנחנו עכשיו אומרים, במקום לחשב את הפרוקסימל אופרטור על F, בנקודה X, אנחנו מחשבים את הפרוקסימל אופרטור של קירוב מסדר ראשון של F. והקירוב מסדר ראשון, אם אני לוקח את הקירוב הזה כמשתנה של Y, אז זה קירוב לינארי. אוקיי? כי Y לא מופיע פה, Y מופיע רק במכפלה סקלרית בין הגרדיאנט ל-Y מינוס X. ואז מה שאני אומר, אני אומר, אוקיי, אם אני עושה את הדבר הזה, סליחה, אם אני עושה את הדבר הזה, אפשר לראות שהפתרון של הבעיית אופטימיזציה שיש פה, זה פשוט X פלוס שווה ל-X מינוס למדה גרדיאנט של F. זאת אומרת שהגרדיאנט דיסנט, כל פעם שמתעסקים בגרדיאנט דיסנט, אפשר להתייחס לגרדיאנט דיסנט כפרוקסימל אופרטור. ועל מה אני עובד, על מה עובד הפרוקסימל אופרטור הזה? הגרדיאנט דיסנט הזה עובד על הפרוקסימל אופרטור שאני מחשב לא על F, אבל על האפרוקסימציה לינארית של F. ופה אנחנו, אוקיי, אנחנו הבנו שהפרוקסימל אופרטור שאני מפעיל על הקירוב של F בסדר ראשון, זאת אומרת קירוב לינארי, פשוט מתאים זהה למה שנקרא גרדיאנט דיסנט, מה שאנחנו רואים פה. עכשיו, מה, כשאנחנו רוצים לחשב את המינימום של F של X פלוס G של X, מה שאפשר לעשות? אפשר להגיד, אוקיי, G, אני עכשיו לא הולך לעבוד עליו, אני לא הולך לעשות קירוב מסדר ראשון, אבל על ה-F, כפי שעשיתי בגרדיאנט דיסנט, אני גם, אני על ה-F, על הפונקציה F, הולך לעשות קירוב מסדר ראשון. ו-F של Y, במקום לקחת F של Y, אז אני לוקח F של X, פלוס הגרדיאנט של F טרנספוז בנקודה X, כפול Y מינוס X, פלוס הטרם הזה שבא מהפרוקסימל אופרטור, וכמובן G של Y, אני לא נגעתי בו. אם אני עכשיו רוצה למזר את זה על Y, אז בגלל ש-F של X כבר לא תלוי ב-Y, אז אני יכול לזרוק את זה, זה מתאפס, זה שקול. F של X כפול X גם לא מגיע, לא לוקחים אותו בחשבון כשאנחנו מחפשים את הארגמן על Y, והשאר אתם יכולים לסמוך עליי, אפשר פשוט לקחת דף ולחשב את הנוסחה הזאת, שהארגמן של הדבר הזאת שווה למה שיש פה. אוקיי? הגרדיאנט של F טרנספוז Y אנחנו רואים שהוא מגיע מפה, G של Y אנחנו רואים אותו לפה, והדברים שיש פה, אם אני פשוט פותח את זה, יש לי Y בריבוע, יש לי X בריבוע, אבל X בריבוע אני לא צריך אותו, ו-X כפול Y טרנספוז שנמצא פה. ועוד הפעם, אם אני עכשיו מסדר הכל מחדש, ואני כותב את הדברים האלו, אני יכול להוכיח שהארגמין של זה שווה לארגמין של זה, בגדול, בגדול, בסופו של דבר, מי שלא עקב, זה לא נורא, רק שתבינו שאם אני עכשיו לוקח לסכם, אני לוקח F פלוס G, אני לוקח F בנקודה X, ואני מחשב את הקירוב מסדר ראשון ב-Y, אוקיי? אז יש לי
פשוט במקום f של y, יש לי f של x פלוס הגרדיאנט כפול y מינוס x. אני מוסיף ל-g של y לדבר הזה, ועל זה אני מחשב את הפרוקסימל אופרטור, אני בדיוק מקבל את הדבר שיש פה. כך שבסוף של דבר, מה שאפשר לראות זה שהאיטרציה שראינו באלגוריתם שלנו, זאת אומרת באלגוריתם שהיה פה, אוקיי? האיטרציה הזאת היא, אתם רואים שזה פרוקסימל אופרטור על החיה המוזרה שיש לנו פה, אבל מה, עכשיו אנחנו זה יותר ברור, כי אנחנו הבנו שלעשות את זה, זה שקול לקחת פרוקסימל אופרטור, לא על F פלוס G, G אני לא נוגע בו, אבל F אני עושה קירוב מסדר ראשון. אוקיי? פה יש לנו את האלגוריתם של פרוקסימל גרדיאנט מיטר, אתם יכולים לראות שאנחנו מתחילים עם X ולמדה, למה צריך לבחור, ובטא צריך למצוא, לבחור את הפרמטרים האלו, יש ערכים סטנדרטיים, אני לא נותן אותם כרגע, אנחנו כל פעם מחשבים את הפרוקסימל אופרטור Z, אוקיי? ואנחנו עושים איטרציות, ואנחנו מפסיקים לעשות איטרציות, מתי שאנחנו רואים שאנחנו לא משתפרים. זאת אומרת שאם ה-F החדש שאני חישבתי על הנקודה הזאת לא קטן מ-F למדה, F תדי למדה זה הדבר הזה, אם אני רואה שלא ירדתי, אני מפסיק לרדת, אז הוא אומר אין טעם להמשיך את האיטרציות, ואני פשוט מפסיק את האלגוריתם. וזה מתכנס למינימום, זה מתכנס די מהר, זה מתכנס ממש ממש מהר. אז זה היה, עכשיו, זה היה פרוקסימל גרדיאנט מתוד, אוקיי? מי שעכשיו הגיע עד לכאן, הבין 99% מההרצאה, מי שהבין מה זה השיטה הזאת בשביל למזער F פלוס G. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה לראות שני אלגוריתמים נוספים, שהם פשוט ההכללה של הדבר הזה, הכללה נחמדה שגורמת לאלגוריתם הזה להיכנס יותר מהר, אוקיי? אז יש מה שנקרא accelerated proximal gradient method. תראו, מה אני עושה ב-accelerated proximal gradient method? מי שקצת מכיר את ה-deep learning ומכיר stochastic gradient descent, אז שמעתם אולי על מה שנקרא Nesterov momentum. מה זה Nesterov? Nesterov זה ככה. בדרך כלל כשאנחנו עושים אופטימיזציה, אנחנו יודעים שאם אני משתמש בשיטה בסדר שני, זאת אומרת במקום לעשות קירוב לינארי של פונקציה, אני עושה קירוב קוודרטי, אז במקום רק כאן את הנגזרת, אני משתמש בנגזרת, בנגזרת השנייה או ב-STN, האלגוריתם מתכנס הרבה יותר מהר. לצערנו, בדרך כלל כשאנחנו עובדים עם פונקציות עם מלא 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 פרמטרים, אי אפשר לחשב את הנגזרת מסדר שני. אבל מה שאפשר לעשות, זה לעשות דבר שנקרא Nesterov momentum. תראו, בוא נתרכז על מה שיש פה. אם במקום YK פלוס 1 בדבר הזה, הייתי כותב XK, אז זה היה פשוט את פרוקסימל גרדיאנט דיסנט, זה היה פשוט האלגוריתם שאנחנו כתבנו פה. אוקיי? פרוקסימל גרדיאנט דיסנט. XK פלוס 1, ופה יש לי XK. מה אני עושה? במקום XK, תראו מה אני עושה, אני מחשב YK. עכשיו, מה זה הדבר הזה? ככה, בנסטרוב אומר, אני נמצא בנקודה מסוימת. אני יכול לחשב את הגרדיאנט בנקודה הזאת ולהתקדם בכיוון של הגרדיאנט. אבל אני לא רוצה לעשות את זה. אני רוצה להיות צעד אחד קדימה. אז לפני שאני מחשב את הגרדיאנט, אני יכול להגיד, אוקיי, אני נמצא בנקודה K. איפה הייתי ב-K-1? אם אני פה ב-K, ב-K-1 הייתי פה, אני יכול לשערך שב-K-1 אני אהיה פה. אני אהיה במקום סימטרי יחסית ל-XK. ואני אומר עכשיו, במקום לחשב את הגרדיאנט ב-XK, אני הולך לחשב את הגרדיאנט בשערוך שלי, שאיפה אני אהיה בצעד הבא. ומה שאנחנו עושים, אומרים, הייתי ב-XK-1, התקדמתי ל-XK, אז התקדמתי סך הכל ב-XK-1, במקום לחשב את הגרדיאנט ב-XK, אני מחשב את הגרדיאנט ב-XK פלוס תזוזה קטנה, שהיא מתאימה לכיוון של XK-XK-1. עכשיו, הדבר הזה זה סוג של קירוב של הגרדיאנט, נכון? בצד הבא, זה במקום לחשב את ה-SN והנגזרת של הגרדיאנט, אז אני מנסה לנווה איפה אני הולך להיות, וקוראים לזה Nesterov momentum. אז הדבר הזה שאני מציג פה, ה-accelerated proximal gradient method, זה פשוט לקחת את ה-proximal gradient method עצמו, ועל הדבר הזה לחשב את ה-momentum, את ה-Nesterov momentum. אוקיי? זה מתכנס הרבה יותר מהר במהירות 1 חלקי K בריבוע, וזה במקרים מסוימים האלגוריתם הכי מהר שאפשר לקבל. אפשר להוכיח שאפשר להתכנס יותר מהר.
ועכשיו יש לנו את האלגוריתם האחרון שלנו, אוקיי? האלגוריתם האחרון שלנו הוא טיפה יותר מורכב, אבל אנחנו עשינו 99% מהעבודה, זה אלגוריתם עוד יותר טוב, שהוא מתנהג עוד יותר יפה, קוראים לזה Alternative Direction Method of Multiplier. האלגוריתם הזה, אם יש, עד עכשיו מה שעשינו, זה היה דבר ממש נחמד, כי זה היה יפה, הבנו את התיאוריה, בפרקטיקה, כשמשתמשים בפרוקסימל אלגוריתם, אנחנו מעדיפים להשתמש ב-ADMM, Alternative Direction Method of Multiplier. עכשיו, הדבר הזה, האלגוריתם הזה, הוא אלגוריתם שמתכנס עוד יותר מהר מהאלגוריתם הקודם, והנה איך אנחנו מחשבים אותו. תראו, יש שני אפשרות. האפשרות הראשונה, זה לראות את המשוואות האלו ולהגיד, אוקיי, אני יכול לעשות סקרינשוט, ומתי שאני צריך להשתמש באלגוריתם הזה, אני יודע מה לעשות. אני יודע מה זה פרוקסימל אופרטור. יש את המשתנה המוזר הזה, Z, U, X, אני לא יודע למה אני צריך אותם, אבל אני רוצה, אבל אני פשוט יכול לחשב את זה. ומה שאנחנו רוצים לעשות זה להסביר מה זה הדבר הזה, למה יש לנו את הצורה הזאת, למה זה יותר טוב, ולמה זה מתכנס יפה. אז בשביל להבין מה זה ה-ADMM, שאני פעמיים מחשב את הפרוקסימל אלגוריתם, גם על F, גם על G, ואז יש לי את הסכום המוזר, אנחנו צריכים להגדיר כמה כלים. יש מה שנקרא Augmented Lagrangian Method, אוקיי? בואו נראה. נניח, עכשיו המטרה של, עוד הפעם, המטרה של ה-ADMM, כמו המטרה של הפרוקסימל gradient descent, זה היה למזער F של X פלוס G של X, אוקיי? עכשיו, אם אני רוצה לחשב F של X פלוס G של X באופטימיזציה, בדרך כלל יש טכניקה, מבוססת על Slack variable לדוגמה, שאומר, אם אני רוצה למזער F של X פלוס G של X, אני הולך למזער F של X פלוס G של Z, אבל אני מוסיף את האילוץ ש-X מינוס Z חייב להיות שווה ל-0. זאת אומרת, אני רוצה ש-X שווה ל-Z, שזה הגיוני, אוקיי? אם אני רוצה להתעסק עם הדבר הזה. אז זה הדבר הראשון שאפשר לעשות, אני רוצה למזער את הדבר הזה, אני אומר, במקום פעמיים להשתמש ב-X פה וב-X פה, אני משתמש פה ב-X, פה אני משתמש ב-Z, ואני פשוט מוסיף אילוץ. יש גם מה שנקרא Augmented Lagrangian. אז מה זה הלגרנג'ן? מי שמכיר אופטימיזציה, עוד הפעם יודע שאם אני רוצה למזער את F תחת אילוץ, לדוגמה H של X שווה ל-0, אז אפשר להגיד, Augmented Lagrangian, סליחה, זה F פלוס איזשהו למדה, טרנספוז שהוא וקטור, כפול הפונקציה H. אוקיי? אז פה לדוגמה יש לנו F פלוס G, אז אני מוסיף מה שנקרא את הכופל לגרנג', את ה-Y הזה, זה הכופל לגרנג' שלי, Y טרנספוז כפול X מינוס Z, כי X מינוס Z זה האילוץ שלי. זה מה שעושים בלגרנג'ן. באוגמנטד לגרנג'ן, אנחנו בנוסף מוסיפים אילוץ נוסף פה. אנחנו אומרים, אני לא רוצה לתת רק פנלטי למשהו שהוא לינארי, אני רוצה גם לתת פנלטי ל-X מינוס Z. שזה הגיוני, כי מתי אנחנו עושים את הדבר הזה? אם אני רוצה ש-X מינוס Z שווה ל-0, אם אני רוצה לקיים את האילוץ הזה, אז אני צריך לתת פנלטי, ואני רוצה שזה יהיה הכי קטן שאפשר. אוקיי? אז למדה זה פשוט פרמטר. Y קוראים לזה dual variable, אוקיי? וזה מה שנקרא את ה-augmented Lagrangian. אז עוד הפעם יש לי פונקציה, F או F פלוס G במקרה שלנו, ולחשב את ה-augmented Lagrangian, שהיא ה-augmented Lagrangian של המשוואה, הבעיות אוטימיזציה מספר 5 שיש פה, זה פשוט לחשב S פלוס G, ולהוסיף שני דברים נוספים, X מינוס Z, קודם כל לינארי, עם Y טרנספוז, ואז את הנורמה ריבועית שלו. עכשיו, מה אפשר לעשות? אפשר להגיד, אוקיי, כשיש לי בעיית אופטימיזציה, נניח שיש לי בעיית אופטימיזציה על שתי משתנים, יש לי בעיית אופטימיזציה על X ועל Z. מה שאפשר לעשות, אפשר להגיד, אני הולך לעשות מה שנקרא Block Coordinate Descent. מה זה Block Coordinate Descent? יש לי פונקציה, בוא ניקח מקרה כללי, יש לי פונקציה שכולה בשתי משתנים, ב-X וב-Y לדוגמה, ואני רוצה למצוא את המינימום של הפונקציה. אני יכול להגיד, בוא נקבע Y, נמצא את המינימום על X כאשר Y קבוע, ואז אני קובע את X, ואני מוצא את המינימום של Y כאשר X קבוע, ואז אני עושה איטרציות. אז קוראים לזה Block Coordinate Descent. אז עוד הפעם, במקרה שלנו, יש לנו, ראינו שיש לנו משתנה X ומשתנה Z, מה שאפשר לעשות זה להגיד, אוקיי, בוא נתחיל ככה. איך אני מחשב XK פלוס 1? יש לי את הלגרנג'ן הזה, שאני הגדרתי. אני הולך לקבוע
YK, אז U לא זז, אני הולך לקבוע את ZK, זה גם לא זז, סליחה, ואני הולך לחשב את המינימום על X, אוקיי? אני מחשב את המינימום של הלגרנג'ן הזה, הלגרנג'ן הזה עוד הפעם, האוגמנטה לגרנג'ן זה הפונקציה שיש פה. אפשר לראות עוד הפעם, אם אני לוקח את, את הדבר שיש פה, אני פותח ואני מוריד מזה כל מה שלא תלוי ב-X ישירות, אז אפשר לראות שהארגמין של האוגמנטה לגרנג'ן שלי שווה לארגמין של הביטוי שיש פה. והוא גם, ואם עכשיו אני לוקח את הדבר הזה ומסדר מחדש, תרגיל שאפשר לעשות כאילו אם יש לכם דף ונייר, אפשר לראות את זה כאילו די בקלות. זה פשוט הארגמין של ה-f של x פלוס הדבר הזה. תראו, יש לי רו חלקי 2 ויש לי x מינוס משהו די מוזר, שאנחנו נראה תכף. ואז אני אומר, אוקיי, מצאתי xk פלוס 1, בשביל לחשב zk פלוס 1, עכשיו אני קובע את xk פלוס 1, אני לא נוגע בו, yk אני גם לא נוגע בו, ואני הולך לחפש את המינימום על z של הפונקציה שאני מלכתחילה רציתי למזער, זאת אומרת, האוגמנטד לגרנג'ן שלי. עוד הפעם אני לוקח את כל הטרמים שיש לי, כל הדברים שהיו פה, סליחה, נסדר אותם מחדש, אני אומר עכשיו x קבוע, כל מה שלא תלוי ב-x כמו f של x או y transpose x, כל מה שסליחה לא תלוי ב-z, סליחה, זאת אומרת f של x או y transpose x לא תלוי ב-z, אני יכול לזרוק אותו, ומה שנשאר לי זה רק דברים שתלויים ב-z, זאת אומרת g של z והדברים שיש פה. עכשיו, מה אפשר לי, ואז אני עושה עוד צעד שאני לא רוצה להסביר, אבל מי שמתעסק באוגמנטד לגרנג'ן מכיר את זה, זה פשוט עדכון של מה שנקרא slug variable y, okay? ועכשיו, אם אני לוקח uk 1 חלקי רו כפול yk ולמדה שווה ל-1 חלקי רו, אם אני עכשיו לוקח את זה ושם אותם במשוואות שיש לי פה, הארגמין, תראו, מה זה הארגמין הזה? אני מחפש ארגמין על x של f של x פלוס רו חלקי 2 כפול x מינוס משהו. זה פשוט פרוקסימל אלגוריתם על הפונקציה f, בנקודה שיש פה. כנ"ל בשלב השני, יש לי ארגמין על משתנה z של g של z, g של z, פלוס משהו שתלוי ב-z, מינוס איזשהו טר, כאילו, ביטוי מוזר, ומה שאפשר להוכיח, אז אם עכשיו אני לוקח את הדברים שיש פה, אוקיי? אז זה פשוט, ואני נותן להם שם שונה, אז אנחנו מקבלים בדיוק מה שאנחנו הגדרנו באלגוריתם שלנו. זאת אומרת שעכשיו מה שאתם רואים באיטרציות האלו, אז ה-U שיש פה זה פשוט ה-Y שהיה לנו שאנחנו עשינו רנורמליזציה, ואתם רואים שה-XK פלוס 1, אני לוקח פרוקסימל אופרטור, אוקיי? בנקודה ZK מינוס UK, כנ"ל כשאני עושה ZK פלוס 1, אז אני מקבע XK פלוס 1, ואני לוקח את הפרוקסימל אופרטור על הנקודה הזאת. עכשיו תראו, XK פלוס 1, ZK מינוס UK, אם אני עכשיו נכנס באלגוריתם, אתם רואים שיש לי בדיוק XK מינוס UK, אוקיי? ZK מינוס UK, כאשר UK הגדרנו שזה 1 חלקי רו כפול ה-YK הזה, וזה המשמעות של ה-Alternating Directive Method, Direction Method of Multiplier, ADMM. לסכם, וסיימנו עם האלגוריתמים, עכשיו אנחנו נראה דוגמאות, לסכם, מה זה ה-ADMM הזה? זה לקחת את הפרוקסימל אלגוריתם. במקום לעשות את ה... אלגוריתם הראשון שראינו. במקום לעשות את ה-accelerated, שהוא גם אלגוריתם טוב, ראינו עם ה-nested momentum, אנחנו הולכים קדימה, ואנחנו אומרים, בואו נשתמש בפונקציה שקוראים לה augmented Lagrangian, ובבלוק coordinate descent. זאת אומרת שאני מדיר את augmented Lagrangian שלי, כפי שהגדרנו אותו, ועל x ו-z בנפרד, אני עושה אופטימיזציה. x הוא קבוע, אני מחפש את z, עכשיו z הוא קבוע, אני מחפש את x, וקוראים לזה ADMM, זה אלגוריתם שמתכנס ממש מהר, זה אלגוריתם שבדרך כלל שכולם משתמשים כשאנחנו רוצים להתעסק בפרוקסימל אופטימיזיישן. עכשיו אנחנו ניתן דוגמאות, אוקיי? דוגמה לדוגמה קלאסית שאפשר לתת זה הבעיה של לסו. מה זה הבעיה של לסו? תראו, יש לי, אני מחפש x, ומה אני רוצה? אני רוצה ש-ax מינוס b הוא הכי קטן שאפשר, ויש לי אילוץ על הנורמה L1 של X. אני אתן דוגמה קלאסית של הבעיה הזאת, זה ב-sparse representation, בייצוגים דלילים, נראה לי שקוראים את זה ככה. מה זאת אומרת? יש לי תמונה, לדוגמה, ויש לי דיקשונרי. המילון, הדיקשונרי הזה, זה מילון עם מלא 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 פאצ'ים קטנים שמישהו בנה.
ואני אומר, אני רוצה לייצג את התמונה שלי עם פאצ'ים קטנים מהמילון, אבל אני לא רוצה שהוא יהיה יותר מדי פאצ'ים. אני רוצה לקחת פאצ' נגיד 8x8 בתוך התמונה, ואני אומר, אני רוצה שקח את המילון שלך, תבחר 4 פאצ'ים או 5 פאצ'ים, כל היתר, ותשרזר לי את הפאצ' שיש לי, רק עם 5, מה שנקרא אטומים, הפאצ'ים הקטנים האלו. אז אם אני עכשיו לוקח את כל הפאצ'ים שלי, ושם אותם ב-Row Stack, בתוך מטריצה שקוראים לה A, ועכשיו ה-X שלי הוא משתנה, שאומר 1 או 0, או אני לוקח את הפאצ' הזה, או אני לוקח אותו, ו-B, מה זה B? זה התמונה שאני רוצה לשרזר, אבל עם מעט פאצ'ים, אז מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה שקודם כל AX-B יהיה קטן, זאת אומרת, אני רוצה שהתמונה שבניתי עם כל הפאצ'ים שיש לי, היא הכי קרובה מהתמונה המקורית, התמונה המקורית זה B, אבל בגלל שהגדרתי שאני לא רוצה לקחת יותר מדי אטומים, זאת אומרת, אלמנטים של הדיקשנרי שלי, אז הנורמה X, הנורמה 0 של X, זאת אומרת, המספר של אלמנטים של X שהם לא 0, אני רוצה שזה יהיה הכי קטן שאפשר, בגלל שזה קשה לעבוד עם נורמה L0, עובדים עם נורמה L1, אפשר להוכיח שכל מיני דברים, יש קורס אונליין של מיקי אלעד שאני מציע, שמתעסק בנושא הזה של sparse representation. עכשיו, אם אנחנו רואים את הדבר הזה, יש לי סכום של שני פונקציות. פונקציה אחת שהיא פונקציה שהיא רציפה, ופונקציה שהיא פחות נחמד לעבוד איתה, כי יש לה צורה מוזרה, ואפשר להגיד, אוקיי, אני הולך עכשיו לחשב את הפרוקסימל גרדיאנט מתוד. אז אם אני רוצה לחשב את הפרוקסימל אופרטור של הדבר הזה, אז אתם רואים שיש לי שני דברים, רק שני, אני רואה שדיו צ'אט יש משהו, מישהו כתב לי, קורס, קורס של מיקי אלעד, מיקי אלעד מהטכניון. למיקי אלעד, מיקי אלעד של הטכניון יש לו קורס ממש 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 טוב ב-Sparse Representation, אני ממש ממש מציע לקרוא את הקורס הזה, זה קורס מדהים, קורס ממש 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 מעולה. אני חוזר להרצאה, Sparse Representation בדיוק. אז אני רוצה למצוא את המינימום של הפונקציה הזאת, אז אפשר להשתמש בכמה כלים שיש לנו, ועכשיו, אנחנו יודעים לחשב את הפרוקסימל אופרטור של נורמה L1, אנחנו צריכים לחשב את הפרוקסימל אופרטור של הדבר הזה. הפרוקסימל אופרטור של הדבר הזה הוא שווה לדבר המוזר שיש פה. כנה ל-ADMM. למה אני לא רוצה, אני לא רוצה להוכיח שום דבר פה, מי שרוצה להבין למה יש לי את ה-A transpose A מינוס 1 פה, וה-A transpose A וה-Lambda K פה, צריך שני דברים. קודם כל צריך לדעת לחשב את הפרוקסימל אופרטור של נורמה L1, זה כבר ראינו בהתחלה, ראינו את זה בהתחלה, אוקיי? ובנוסף, מה שצריך לעשות זה להשתמש, אז רק שנייה, זה מה שראינו, ראינו שאם יש לי את הפרוקסימל אופרטור, סליחה, אם יש לי את הנורמה L1, אז אני יודע לחשב את הפרוקסימל אופרטור, עכשיו אין לי רק את הנורמה L1, יש נורמה L1 פלוס AX מינוס B, אז מה שצריך לעשות, זה להשתמש בתכונות שיש פה. אתם רואים שפה יש תכונות נוספות, שפי של AX פלוס B, A, אתם רואים שפה יש כל מיני דברים, אז אם לוקחים את כל הדברים שיש פה, ולוקחים את פי כאשר פי זה הפונקציה L1, אז אנחנו פשוט נגיע לביטויים שיש פה. אז עכשיו מי שמתעסק בתורת הספרסיות, ורואה את האלגוריתמים המוזרים האלו, עם ה-soft threshold-dig function, ורואים ששמים את כל האיתרציות האלו עם XK, יש לי A transpose A, ואנחנו לוקחים את ה-soft threshold-dig function, תדעו שזה לא פחות, לא פחות ולא יותר מלעשות proximal gradient method על הפונקציונל שאנחנו רוצים למזר, זאת אומרת על הפונקציה שמוגדרת על השגיאת שרזור, AX-B, וה-regularizer term שזה X1. אז קוראים לזה לסו, אוקיי? זה הלסו פרובלם, ויש כמה שיטות לפתור אותו, יש גם שיטות שקוראים לה פיסטה ואיסטה, יש בארץ קהילה ממש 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 חזקה, מיקי אלעד, יונינה אלדר, יש גם אמיר בק מהטכניון, אז יש קהילה ממש חזקה בתחום הזה, וכל מי שמתעסק באופטימיזציה, או בפיסטה או איסטה, או אפילו הקורס של מיקי אלעד, אז כל מה שעושים, הרבה דברים שאנחנו עושים, זה להשתמש בפרוקסימל אופרטור, ויש אנשים שמשתמשים באלגוריתמים היו, ולא יודעים שקוראים לזה פרוקסימל אופטימיזציה.
אנחנו ניתן עוד דוגמה, אוקיי? בי עוד הפעם להיכנס לפרטים, זה לדוגמה יש לי, יש לי מטריצה ואני רוצה לעשות מה שנקרא matrix decomposition. יש לי מטריצה, לדוגמה, משתמשים מזה, אפשר לקחת לדוגמה, איך קוראים לזה, תמונה, ואם אני רוצה לעשות מה שנקרא blind sparse decomposition, יש לי תמונה, והתמונה הזאת זה סכום של שני תמונות. נגיד, אני צילמתי דרך, לא מראה, דרך זכוכית, אז אני רואה גם את התמונה שצילמתי וגם את הרפלקשן שלי. אז, ואני רוצה פשוט לקבל שני תמונות, אחד מהרפלקשן ואחד מהתמונה המקורית. אז יש מלא מלא בעיות שאפשר להגדיר אותן כלקחת מטריצה ולהגיד אני רוצה שהמטריצה שלי יהיה סכום של כמה מטריצות. מטריצה לדוגמה שהיא לא רנק, מטריצה שהיא ספרסית, שני מטריצות שהן לא רנק. אז עוד הפעם, הבעיה הזאת שהיא די נפוצה, אפשר לפתור אותה דרך proximal optimization. למה? כי עוד הפעם בדף של כל מיני property של proximal optimization, ראינו איך לחשב proximal operator של סכום של פונקציות. ובגלל שאנחנו בדיפ קורונה אקדמי, חייבים לתת דוגמה של דיפ לרנינג. אוקיי? אמיר בית, הוא עכשיו בתל אביב אוניברסיטי. אוקיי, תודה, לא ידעתי. הוא היה בטכנון בזמנו. עכשיו, מה שאנחנו הולכים לראות, בגלל שאנחנו מסתכלים בדיפ לרנינג, אני רוצה לתת דוגמה של proximal optimization שמשתמשים בדיפ לרנינג. הדוגמה הזאת היא דוגמה שאני אוהב, לא רק כי זה proximal optimization, כי זה מתעסק במה שנקרא פרונינג של רשתות. פרונינג של רשתות, אני אעביר הרצאה מאוחר יותר על זה, יש לי רשת נורנית ענקית, ואני רוצה להוריד כמה שיותר פרמטרים, קונבולוציות, צ'אנלים, בלי לפגוע באקיורסי. אני אומר, לדוגמה, יש לי רזנט 50, יש לי מלא מלא, 4 ג'יגה פלופס, אני אומר, אני רוצה עכשיו לקחת את זה, לשים את זה על מובייל דיבייס, על אג' דיבייס, יש לי יותר מדי דברים, ואני בטוח שיש מלא אופרציות מיותרות שאני יכול להתעלם ממהן. אז כשאנחנו רוצים לעשות פרונינג, אנחנו, אחד מהשיטות, אנחנו נעשה הרצאה שלמה על הפרונינג, אבל אחד מהדברים שאפשר לעשות, אוקיי, אני לוקח רזנט 50, לדוגמה, אני הולך לאמן רזנט 50, אבל אני הולך לדרוש לרזנט 50 שלי, שאני לא רוצה שתשתמש בכל הקונבולוציות שיש לך, או בכל קונבולוציה, אני לא רוצה שאם האוטפוט יש לך 512 צ'אנלים, אני לא רוצה שתפרוס את המידע שלך על 512 צ'אנלים. תנסה להשתמש רק ב-200. כי אם אתה משתמש רק ב-200, אז אני יכול לזרוק חצי מהאוטפוט צ'אנל לפח, ואני לא צריך אותם, ואז הרשת שלי יותר קטנה. אז איך אפשר לראות את זה? אז אני מתחיל בדיפ לרנינג, יש לי פשוט דאטה סט. בדאטה סט יש לי XI לדוגמת תמונות, ו-YI לבלים. עכשיו, ה-convolutional neural network, אפשר לראות את זה כפונקציה שתלויה כמובן ב-XI, זאת אומרת התמונה, ה-input, ו-W זה ה-weighting של כל הקונבולוציות. לקחתי את כל הקונבולוציות, שמתי את זה בפשוט וקטור ענק, אוקיי? ויש לי פונקציה שתלויה בווקטור הזה, וכמובן ב-input, שזה התמונה שלי. W כמובן זה כל ה-weighting של כל הקונבולוציות שיש בכל ה-layering של הרשת שלי. ובדרך כלל אנחנו עושים אופטימיזציה בדיפ לרנינג, אז אני מנסה למזער לוס כלשהו, לדוגמה, הלוס הזה L יכול להיות גרוס אנטרופי לוס, יכול להיות משהו סופר פשוט כמו L2 אפילו, אוקיי? בין הלאבל YI והפונקציה C, שזה פשוט הרשת נורנית שלי, ואני מוסיף רגולרייזר, לדוגמה, מי שמכיר דיפ לרנינג, עוד הפעם, רגולרייזר זה weight decay. זה ככה עושים פשוט אופטימיזציה בדיפ לרנינג, אוקיי? מה אפשר לעשות אם אני רוצה לצמצם את מספר הקונבולוציות שיש לי ברשת. אז אני אקח לדוגמה מקרה כזה, זה מקרה של רזנט, אוקיי? אז זה לא ממש רזנט, כי ברזנט יש לי 1 על 1, 3 על 3 ו-1 על 1. פה אני אומר, אני הולך לעשות כמה דברים, יש לי 3 אפשרויות, או אני רוצה להגיד, כל הבלוק הזה אני רוצה להפס אותו, אני לא רוצה אותו בכלל, אוקיי? או אני אומר, אוקיי, תיכנס בתוך הבלוק הזה, יש לי גרופ של convolution, אז יש לי 3 convolutions, כלומר ברז נקסט יש דברים כאלו, אז זה, את זה אני לא צריך. או להגיד, אני נכנס עוד יותר עמוק, עכשיו אני לוקח את הקונבולוציה הזאת שיש פה, ובתוך הקונבולוציה הזאת אני רוצה שיש, לא להשתמש בכל הצ'אנלים שלי. זאת אומרת שבפרונינג יש כמה רמות, אני יכול להוריד קונבולוציה שלמה, להוריד גרופ של קונבולוציות, להוריד תת קבוצה בתוך הקונבולוציה, אם יש לי כמה קונבולוציות במקביל,
ובתוך קונבולוציה עצמה אני יכול להוריד weight כלשהו, channel כלשהו. איך אפשר לעשות את זה? אפשר להגיד, אוקיי, יש לי קונבולוציה, יש לי output, אני הולך להכפיל את כל הצ'אנל, אנחנו עכשיו ניקח מקרה של צ'אנלים, אוקיי? כי זה יותר פשוט. יש לי קונבולוציה, יש לי input channel, output channel, ואני אומר, ב-output channel יש לי 512, כל ה-512 צ'אנלים האלו, זאת אומרת, יש לי 512 features map, תכפיל אותם במשתנה למדה. יש לי למדה 1, למדה 2, עד למדה 512, ואם אני רוצה לבחור רק סט מצומצם של ה-output channelים שלי, אני הולך לדרוש מהלמדה הזה להיות ספרס. זאת אומרת, אני רוצה שהלמדה הזה יהיו מלא מלא מקומות שיהיה אפס. ומי שאומר ספרס, אומר נורם L1. מי שאומר נורם L1, חוזר למה שאמרנו בדוגמה של הלאסו, שאנחנו רוצים לעשות את ה-proximal optimization. אז עכשיו, מה הלוס שיש לנו? אנחנו רוצים לשרזר, למזר את הלוס, לדוגמה קרוס-אנטרופי, אוקיי? שמודד לי כמה הקלסיפייר שלי הוא טוב, יש לי רגולרייזר על ה-weight שיש בתוך הרשת, לדוגמה weight decay, ויש לי רגולרייזר נוסף על הלמדה, והלמדה הזה, הרגולרייזר הזה זה הנורמה L1 על הלמדה, כי מה זה עוד הפעם, מה זה הלמדה הזה? הלמדה הזה זה כל output channel אני הולך להכפיל בלמדה, ואני הולך לדרוש ללמדה הזה להיות או 0, או 1, או 0.72 לדוגמה, בתכלס אני רוצה שיהיו מלא מלא רכיבים שיהיו 0. אין לנו יותר מדי זמן, אבל בגדול, אחד מהמאמרים שקוראים לו Data Driven Sparse Structure Solution for Deep Neural Network, הוא עושה סוג של פרונינג, זה לא ממש נחשב פרונינג, כי בדרך כלל פרונינג מאמנים רשת ואחרי זה עושים פרונינג, הוא עושה פרונינג במהלך האימון, ומה שהם עשו במאמר, הם השתמשו ב-Accelerated Proximal Gradient Method. ומי שקורא את המאמר ואין לו רקע ב-Proximal Optimization, הוא אפילו לא רואה את זה, הוא רואה את המשוואות האלו, ואי אפשר להבין מה הוא עושה. אי אפשר להבין מה הוא עושה, S זה הסוף thresholding שהשתמשנו בלאסו, והדבר הזה, אז אני עוד הפעם לא נכנס במשוואות, אבל מי שקורא את המאמר ורוצה להבין מה קורה, רק צריך להבין דבר אחד. מה שהוא עושה, הוא משתמש ב-accelerated proximal gradient method על הפונקציה, שזה ה-loss plus regularization, וה-penalty, שהיא L1 penalty, על הלמדה שיש לנו. זהו, כל המאמר הזה, הוא עושה, עוד הפעם, accelerated proximal gradient descent על G, אז G זה הסכום של ה-loss והרגולריזר, שלדוגמה weight decay, זה מה שהגדרנו פה, והוא משתמש ב-accelerated proximal gradient method, פה כתבתי את המשוואות, אבל אנחנו לא, אין לנו מספיק זמן בשביל להיכנס, והוא עושה כל מיני טריקים מתמטיים בשביל להאץ את זה. והוא מגיע לביטוי ש... גורם לו שהוא לא צריך כל פעם לחשב את הגרדיאנט מחדש, כי לחשב גרדיאנט צריך לעשות backward וזה יקר, אז הוא מוצא טריק נחמד. אבל אני אהבתי את המאמר הזה, כי מי שמתעסק בדיפ לרנינג לפעמים נתקע באלגוריתמים כאלו, ברגולרייזר שהוא אחד, ורואים את האלגוריתמים ולא מבינים אם לא, אם אין לנו רקע ב-proximal optimization. זהו, סיימתי להיום, זה היה, זה סוף הרצאה, עכשיו אני הולך לעשות unmute לכולם, ואם יש שאלות, אז אני אשמח לענות לשאלות. היי, יונתן, אתה שומע? כן, אני שומע, שלום. היי, תודה. יש לי שאלה לגבי האלגוריתם הלפני האחרון שהצגת, שלוש... זה גיל? כן. גיל מצרפת. אלגוריתם 3-3, אני חושב, תיאורים 3-3, שאתה בעצם מחשב את הגרדיאנט באיפה שאתה מעריך שתהיה. דפיניסיון 3-3? כן. זה לא בצורה מסוימת פשוט אקוויוולנטי ללהגדיר את למדה? כי אם באלגוריתם הרגיל, בלי לעשות את התרגיל הזה, זה מדובר, זה מקביל לגרדיאנט דיסנט על המעטפת, אז אתה רוצה לעשות גרדיאנט דיסנט מהר יותר ומסוכן יותר, שאולי תעבור את הנקודה בעצם. תגדיל את למדה. מה... אוקיי, אם אתה מגדיר את למדה, אז אם יש לך... אוקיי, אני אתן דוגמה, אוקיי? דוגמה ש... מה הבעיה לחשב את המיום של F plus G? זאת אומרת, F plus G תקרא לזה H ותעשה גרדיאנט דיסנט. אני אקח דוגמה. אם אני לוקח אקספוננציאל של X, ואני מוסיף לזה X, אוקיי? אז יש לי פונקציה. עכשיו, אתה מבין שכשאני הולך לחשב את הגרדיאנט, האקספוננציאל של X, הגרדיאנט שלו הוא ענק, הוא עצום, והגרדיאנט של X עצמו הוא אחד, הוא לא משתנה. כך שאם עכשיו אני לוקח את הפונקציה הזאת, אני לוקח מקרה תיאורטי,
ואני רוצה לשים למדה שהוא גדול, אז על האקספוננציאל עצמו, בגלל שהגרדיאנט עצמו הוא ענק, אז הלמדה הוא חייב להיות קטן, אחרת אני יכול פשוט, במקום להתקרב למינימום, ללכת ממש רחוק מדי. מצד שני, אם אני לוקח את ה-X עצמו, אני אומר, תקשיב, ה-X הזה יש לו השפעה, אבל דווקא ל-X הזה הייתי רוצה לקחת גרדיאנט שהוא יותר גדול. ולכן כשאתה מפריד בין שני הדברים האלו, כי לפעמים זה חפצים שלא מסתדרים ביחד, L2 ו-L1, אז אתה רוצה להגיד, אוקיי, אני הולך להתייחס לזה כשני פונקציות נפרדות, כשני פונקציות שונות, והאופטימיזציה שלי הולכת להיות שונה, אני הולך לעשות gradient descent על מה שנקרא פרוקסימל אופרטור הזה, אבל הפונקציה השנייה, איך היא הולכת להיכנס בביטוי באופטימיזציה שלי, דרך הפרוקסימל אופרטור הזה. ומה שאתה רואה פה זה, אני לא, עוד הפעם, כשאתה מגדיל את הלמדה, אתה לוקח סיכוי, וסיכון גדול שאתה יוציא מהקונברג'נס. ולכן, דוגמה, בסגונד אורדר מתוד, אני אומר, אני לא רוצה, בסגונד אורדר מתוד, איך אתה קובע את הלמדה? בשביל לקבוע את הלמדה, מה שאתה עושה, אתה, בדרך כלל מחשב את ה-SCM, יש לך נוסחה סגורה, של להגיד, אוקיי, או אני עושה line search, או אני מחשב את הלמדה שלי, בגלל שאני יש לי מידע של הנגזרת השנייה של הפונקציה. פה אין לנו נגזרת שנייה, אז אני לא יכול לקבוע את הלמדה כי זה מסוכן, אז אני אומר, אוקיי, בוא ננסה לפחות לא לשנות את הלמדה, כי להעלות את הלמדה גדול מדי, זה יכול להביא אותי לנקודה שאני לא רוצה, אבל לפחות לשערך או לנווה איפה אני אהיה בשלב הבא. האם זה עונה על השאלה? כן, אני צריך לחשוב על זה, אבל כן, תודה. אוקיי. יש לנו עוד שאלה? היי, לי יש שאלה. שלום. היי. פה, אתה כל הזמן, אני נותן פה דוגמה למקרה של F היא נגיד גזירה פעמיים ו-G, G לא. כן. אז באמת צריך שיטות כאלה. עכשיו נגיד כמו בלאסו, אפשר להעביר נגיד את G להיות constraint של אי שוויון, נכון? כן. נגיד במקום למדמז את הנורמה של AX פחות B ועוד נורמה L1 של X, כמו שעושים בלאסו. משהו שעוד נורא נפוץ לעשות זה להעביר את, להגיד, לנממז את AX פחות B נורמה 2, subject 2, נורמה X1 קטנה מ-Epsilon. כן. שזה שקול, כן, לכל גמא קיים Epsilon ככה שזה אותו דבר, נכון? כן, אבל... אבל את הבעיה הזאת אפשר להפוך ל... כאילו, נגיד, ללינייר פרוגרם או משהו כזה, ואז אפשר עם interior points, רגיל. אז זה לא יהיה לינייר פרוגרמינג, יש, כלומר, זה אורתוגונל matching pursuit, אם אני זוכר את הקורס של מיקי אלעד, זה מקרה פרטי, מקרה ממש פרקטי מסוים, שהבעיה שיש לנו, אפשר לפתור אותה עם אלגוריתמים נוספים. אז הלאסו, הבעיה של הלאסו שיש פה, השני האלגוריתמים שהצעתי, זה לא הדרך היחידה לפתור את הלאסו. זה פשוט דוגמאות. עכשיו, שני דברים. קודם כל, אפשר להשתמש בדברים שקוראים לזה OMP, אורתוגונל matching פרסות, אם אני לא יכול. בייסיס פרסות. כן, בייסיס פרסות. ומה שאתה אומר, כשאתה שם X, בסופו של דבר, X1 קטן ממה שהוא, בסופו של דבר, אם אתה רוצה למצוא את המינימום, בדרך כלל אתה משמש בלגרנג'ן. ובדרך כלל, כל פונקציה שאני רוצה למזר עם אילוץ, נפוץ לקחת את האילוץ הזה, להוסיף לו טרם של פנלטי, ולהגיד, במקום למזר F תחת האילוץ ש-H שווה ל-0, בוא נמזר F פלוס למדה כפול H, לדוגמה. אז אני מסכים שזה לא הדרך היחידה, אבל זה דרך די נוחה, במיוחד אם אין לך מספיק טריקים בשביל לעשות את זה. אוקיי, טוב, תודה. עוד שאלה? אוקיי. היי, האמת, המלצה. אפשר לבקש המלצה קטנה? כן, בטח. אני רואה שאתה, באיזשהו מקום אתה עושה כאן, כאילו ברגע שדיברת על הלגרנג', כן, אז כאילו לקחת בעיה רגילה ואמרת, טוב, נסתכל על זה מהצד של הדואל פרובלם. נכון, בגלל זה הפעלת על זה לגרנג'. כאילו, בוא ניקח בעיה רגילה ונראה אותה בצורה של קונסטרנטס. עכשיו, פשוט, יוצא לי, אני לומד לבד לא מעט מהחומר הזה, ויוצא לי להיתקע לא מעט על הדואל פרובלם. אני חושב שזה נושא יפהפה. אני לא מוצא איזשהו סורס מספיק,
מספיק elaborative. בשביל להסביר מה זה dual problem? כן, עכשיו, הסברים של dual problem קראתי הרבה, כן? אבל פשוט, אתה יודע, אני רק trying my luck here. כאילו, יכול להיות שאתה תגיד שאלה מיותרת. אני, יש לי הסבר, אני חושב שזה לא נכנס בסקופ של הטולק הזה, יש לי הסבר, אם אתה רוצה בפרטי, אני יכול לתת לך הסבר. עברתי קורס אופטימיזציה כשהייתי בטכניון, ובקורס הזה היה לי את ההסבר מסוים על הדואל אופטימיזיישן, כאילו, מה זה דואל פרובלם, למה מגדירים אותו ככה. אז בסקופ, בסקופ אחר, סליחה, סליחה שאני קטעתי אותך, בסקופ אחר אני יכול לכתוב לך, ליצור איתך קשר ו... כן, כן, בשמחה. תודה רבה. יש לנו עוד שאלה. אוקיי, אז אם אין שאלות, קודם כל, אם יש שאלות בהמשך, אתם יכולים ליצור איתי קשר במייל. אני הולך לשים את ההרצאה אונליין, גם את הוידאו וגם את השקפים. נראה לי שאני הולך להעלות אותם במיטאפ, אני צריך לבדוק איך עושים את זה. אז קודם כל, תודה לכולכם שהקשבתם לי. אני מקווה שיהיה לכם הזדמנות לשמוע את ההרצאות הבאות. לא לפחד, כי... אמרו לי שההרצאה הזאת היא טכנית, אמרו לי שזה לא בהחלט אולי הנושא הכי טוב לבחור בשביל להתחיל את הסדרה הזאת, אבל אני בטוח שאנשים כאילו לא מפרדים עם מתמטיקה, זה נותן להם כלים, אפשר כמובן לחזור על השקפים ולנסות להבין יותר בעומק עם יותר זמן. רוב מההרצאות הבאות לא יהיו כזאת טכניות, במיוחד לדוגמה ההרצאה שאני הולך להעביר על... פרונינג זה הרצאה כמעט בלי משוואה, זה פשוט נטו דיפ לרנינג ושני משוואות שזה יהיה יותר קל. מישהו שואל איפה אני הולך להעלות את ההרצאה, אני עוד לא יודע, אבל אני אעדכן בגבול של המיטאפ, יש מסייג' שאני יכול לכתוב הודעה בתוך המיטאפ ולהוסיף את הלינק, אני גם, יש לי גם נראה לי גישה למיילים של כולם, אז אני גם אוכל לשלוח לינק לכולם. אז תודה רבה לכולכם, תודה שבאתם. פשוט אני מאחל לכם בהצלחה עם הבידוד, כי זה לא פשוט. גם לחגיל בצרפת אני שמעתי שהמצב עוד יותר על הפנים. בהצלחה לכולכם, ואני מקווה שנתראה בקרוב.